כל אדם צריך לדעת לעמול בתורה, להתייגע בתורה, ואז זה נפח להיות קניין שלו. מי שבא לשיעור, מי שבא לשיעור, הוא קונה תורה. זה נקרא לעמול בתורה. איך? יכולתי לשבת בבית, לשתות כוס תה חם, ולשבת באיזה קורסה נינוחה, ולעבר את הזמן בפטפוטים, לקרוא איזה עיתון. עזבתי את הבית, עזבתי את הקורסה, ירדתי במדרגות, או במעלית, ובאתי בדרך, לאט לאט, עד שהגעתי לבית הכנסת, וישבתי ללמוד. והעיניים שלי נעצמות לי, ואני רוצה לישון, אבל אני פותח אותם, ואני מקשיב, ואני לומד, זה עמל התורה. אתה קונה את התורה, זה הרכוש. אדם יבוא לעולם הבא, אתם יודעים איזה צער זה, שאתה יושב ולא מבין כלום? איזה צער? נכון, זכית לעולם הבא. אתה בא לעולם הבא, אבל בעולם הבא מה שם? משחקים ששבש? משחקים שחמט? מה עושים בעולם הבא? איזה דבר יש? מה, רואים שם כדורגל? הולכים לבריכה, לספורטן? מה, יש מועדון? מועדון פנסיונרים? מה יש בעולם הבא, ריבונה של עולם? מה יש? תורה. תורה. להתענג על השם. כי התורה, כל מה שיש לנו פה במובן הגשמי, זה מעטפות. אבל היא תתקע דורות לפני בריאת העולם בכלל, היא לא קשורה לעולם. והתורה זה חוכמה אלוקית, ושיא התענוג שיכול להיות עולם האמת. ואי אפשר לתאר מה זה נקרא ליהנות מזיו השכינה.